יש לי שאלה. מה? אם היו מכריחים אותך להכניס את הכיסוי אף, השקוף. לא בא לי להחליף. לאיזה כיסוי היית רוצה להחליף? הזאב, מה אתה חושב? אז יש לי הפתעה. מה? אני קניתי לך אתה צוחק עליי? כיסוי של זה. סתם. לא מאמין. תראה למצלמה. תראה למצלמה. צילמת את זה? כן, צילמתי את זה. זה הכיסוי. זה הכיסוי. סתם. אתה באמת, זה באמת שלי? כן, סליחה, קניתי לך את זה. עכשיו, תקשיב. למה צילמת אבל, אחי? בשביל שהיוטיוב ירוס, אתה מקבל כיסוי חדש. בסדר, זה, אני לא מוריד את זה עכשיו, את הכיסוי הזה. אמרת שאתה לא רוצה להגליב. אני בהתחלה, לא הבנתי מה אתה רוצה ממני, כאילו. אוקיי, אז אם אתם רוצים כיסויים מגניבים כאלה, לא משנה. אחי, תצפה להפתעה. תצפה. אני מצפה בטבע. אוקיי. הפתעה אבל גדולה. וזה יהיה מתויג ביוטיוב. אנחנו נצלם את זה גם ליוטיוב. אוקיי, אז תקשיבו. אם אתם רוצים כיסויים שווים כאלה, תכתבו באלי אקספרס כיסויים לטלפון. אם הטלפון שלכם הוא כמו שלנו, תכתבו 225. נוקיה 225. אוקיי? אם במשהו אחר, תכתבו את השם של הטלפון. תראו איזה חמוד. הכיסויים האלה הם לכל הטלפונים של נוקיה. רגע, יש לי רעיון. בוא נעשה תחרות. מי מעלה היא ילדה יותר טובה של זאב. מי שלא יודע, אני זאב. 3, הוא זאב. 4, ו... אאו! טוב, אני זאב בנשמה, אחים שלי. אוקיי, אז אם נהנתם מהסרטון, תנו בלייק, תירשמו לערוץ. אומרים תירשמו לה, ואנחנו הולכים... תנו בלייק ותכתבו למטה בתגובות שסיימתם, ותכתבו גם אם גם אתם הזמנתם את אותו כיסוי, ואם גם אתם אוהבים זאבים כמוני. ואם נגיע ל10 מנויים, אנחנו נפרסם את המספר טלפון שלנו. גם שלי וגם... לא, של רני ב10, שלי ב20, או ההפך. לא, מה... שלי, אוקיי, ב-20, שלך ב-30. לא, שלי ב10. לא, שלך ב-30. מה, אתה רציני? אתה רוצה שהם יגיעו ל30 מנויים? כן. אני לא מוכן לפרסם את המספר טלפון שלי כל כך. אז ב10 מנויים אנחנו הולכים לפרסם... לא, תכתבו למטה בתגובות אם אתם רוצים שאני אהיה אם אתם רוצים שאני אהיה ב-20, או יונתן ב-20, או שאני אהיה ב-30, הבנתם, כאילו, זה, טוב. ואנחנו הולכים לעשות הגרלה ב10 מנויים, אתם הולכים לכתוב את השם של הערוץ שלנו, כי רני ויונתן זה מאפן. אז אתם הולכים לכתוב למטה בתגובות איזה שם אתם רוצים, ונעשה הגרלה ב10 מנויים. אני ויונתן, אבל תקשיבו לי טוב. אני סומך עליכם. אתם תעזרו לנו, אוקיי, להגיע ל30 מנויים, לא, ב10 מנויים, ואנחנו עושים הגרלה, לא, 20 מנויים, לא מפרסמים את המספר טלפון שלי, וגם, לא, אחי, אם ממש מתעסקים, כי אני לא מוכן כל כך לקבל הרבה טלפונים. לא, זה לא הרבה טלפונים נשמה. דיר רק אתם מתקשרים אליי. רק משוויצים שיש לי את המספר של רני המלך. לא, אתם יכולים להתקשר, אבל, פעם אחת בשבוע. לא יודעים מה? לא, פעם אחת בחודש. לא יודעים מה? לא, אם אתם מגיעים... ביום שלישי, בשעה... 4 בצהריים. לא, אני יודעת. בשעה 4 בצהריים אפשר להתקשר. שלישי, 4 בצהריים. עכשיו, אם אתם מגיעים ל100 מנויים ו100 לייקים לכל אחד מהסרטונים, אנחנו נותנים לכם להתקשר מתי שבא לכם. לא, עזוב מתי שבא לכם. גם את זה וגם אתם תזכו בהגרלה, שאנחנו נקנה משהו מטורף. יש לי כבר משהו בראש. מטורף, שאתם לא תשכחו בחיים מתנה ממנו. אז תגיעו קודם כל
100 לייקים בכל אחד מהסרטונים שלנו. לא לכל אחד מהסרטונים. לא, 100 אני רוצה- לייקים לאחד מהסרטונים. ו100 רשומים, אוקיי? ומתי שמגיעים לזה, אנחנו עושים גם, אתם יכולים להתקשר מתי שבא לכם אחי, אנחנו במספר פשוט שלנו, חופרים להם. וגם, טוב, אז תירשמו לערוץ, תעשו את המאמץ בבקשה, כי זה סרטון זה גם טוב. שלא היה צפוי, אני עדיין בהלם, תצפה להפתעה. אני עוזר, כאילו, אני ואתם נתכנן את ההפתעה המושלמת ליונתן. אוקיי, עכשיו תקשיב, גם אנחנו נקבל טוב אם תגיעו ל100 מנויים, וגם אתם תקבלו. אוקיי, אז סליחה שחבר, ועוד פריט אחרון, בגרלה של 100 רשומים, לא רק מי שניצח יקבל משהו, אלא כל אחד מהמפסידים גם אם יקבלו משהו כזה. לא אחד מהמפסידים, יהיו 3 מנצחים בהגרלה, אוקיי? אבל זאת הגרלה מטורפת שתעלה לנו מלא כסף, כי יש לי רעיון בראש, וזה יעלה מלא כסף, 3 זה המקסימום. אלא אם כן תפתיעו אותנו ותגיעו, לא יודע כמה, מהר ממש, אז אולי 4 מנצחים. עכשיו תקשיבו, כל מה שצריכים לעשות אבל זה המפסידים גם יקבלו. הם יקבלו מתנה אחרת, קטנה יותר ממנו. ומבטיחים לא קטנה, משחק מפלסטיק. לא קטנה, משחק מפלסטיק. לא, אבל אחי, אם עכשיו, אנחנו מצלמים את הסרטון הזה, כעבור איזה, לא יודע, שבוע, חודש, פתאום זה מתפרסם, נביא לכל כאילו אחד מתנה, אחי, אתה משוגע. לא, אני מתכוון מתנה קטנה, אבל לא פלסטיק. מה זה? לכולם נביא משלוח עד הבית. אחי, לא משלוח עד הבית. מה? אנחנו נביא ברחוב את המתנות. אני יודע. כל המשתתפים, נעשה כמה פגישות בכל מיני מקומות שונים, באזורים שונים לגמרי, כדי שגם צופים מרחוק יוכלו להגיע אלינו קודם כל, אתם לא חייבים להירשם לערוץ בזה, כדי להגיע לראות אותנו. פשוט... לא, אנחנו... אם תגיעו ל100 מנויים, זה יהיה בכל מקרה, ונפרסם איפה אנחנו עושים את הפגישות. אבל קודם כל, חשוב מאוד, זה יהיה בתל אביב. אני מתנצל, כי אין לנו אפשרות להגיע למקום... לא, אחי, אולי בהרצליה. כן, אני מתכוון, בדיוק באתי להגיד את זה, אבל לא בבאר שבע עכשיו, אני מתנצל. אנחנו לא יכולים לנסוע ככה הרבה זמן, אולי בדודה שלך תמכור שם. דודה. אותו דבר. אוקיי, אז מצטערים שחפרנו. ממש מתנצלים. אבל סרטון של דקה הפך ל8 דקות. טוב, אז תירשמו לערוץ. בבקשה. אבל מי דפקתי את הרץ לי, אז שעשיתי ככה. בבקשה, אז יש פה את נכון, אז דפקתי. הם לא רואים. אוקיי, אז פריט קטן אחרון, ב100 רשומים, לא משנה אם אתם לא רשומים לערוץ, אתם תוכלו להגיע לפגישות, אבל אם תהיו רשומים לערוץ, אנחנו מחלקים שם מתנות קטנות. אתם חייבים להראות לנו קטנות. חייבים לערוץ רשומים. או שפשוט תירשמו. לא, אבל אם אתם לא רשומים לערוץ, פשוט לא תקבלו את המתנה, אבל תוכלו להצטלם איתנו. מי ירצה להצטלם איתנו, אחי? אנחנו יוטוברים שבקושי יש לנו 2 צפיות לסרטון. איפה אתה יודע? אוקיי, עד ביי. מצטערים שחפרנו.